שלום עליכם אחי ורעי, היום אנחנו בלילה בעזרת השם בהילולה של רבי יעקב אבוחצירא ורבנו הרמב"ם. נדבר קצת במעלת קדושת הרמב"ם הקדוש. הרמב"ם, רבי משה בר מימון, ממשה עד משה לא קם כמשה, עליו נאמר. זכה הרמב"ם לסדר יום מופתי, לחבר לנו את היד החזקה לרמב"ם. הכל הרמב"ם זכה להתעסק בתורה וזכה לחבר חיבור על כל התורה כולה. גם אדם שלא למד בתנ"ך ולא קרא בש"ס יכול לפתוח הלכות פסוקות ברמב"ם ולהבין. הרמב"ם חיבר את החיבור שלו מהקטן ועד הגדול. כל אחד יכול להשתדל ללמוד את הרמב"ם לפחות כמה פעמים בחיים שלו, שזה דבר שעל כל הנושאים כתב הרמב"ם. גם על ההלכות של המשיח שיבוא, גם על זה כתב הרמב"ם. כל הנושאים שיש בתורה, הרמב"ם כתב. נגיד הלכה אחת מהרמב"ם, הרמב"ם אומר בהלכות דעות פרק ד', היות והגוף של אדם בריא הוא בדרכי השם הוא. לכן אדם, אומר הרמב"ם, משתדל מאוד מאוד להשתדל בבריאות שלו. ואומר הרמב"ם שם, ואני אערב לו אם יהיה חולה מי שישתדל בהלכות האלה. הרמב"ם לוקח ערבות על הבן אדם שמשתדל בהלכות האלה שכותב שם הרמב"ם בהלכות דעות פרק ד', כל העניינים של הבריאות, כל הדברים שאדם ייזהר לא לאכול, להשתדל בבריאות שלו. ואומר הרמב"ם, אני אערב לו שמי שישתדל בו בדבר הזה שלא יגיע לאכול ולא יצטרך שום רופא. רואים מכאן כמה אדם צריך להשתדל בבריאות של הגוף שלו ולא לזלזל. כמו שהגמרא אומרת, הכל בידי שמיים חוץ מצינים ופחים. האדם אומר, אני אלך עם גופייה קצרה, מה אכפת לי? לא, אדם צריך להשתדל בבריאות שלו. לכן נשתדל בעזרת השם, זכות הרמב"ם הקדוש, זכות תורתו, קדושתו, יגן השם עלינו אלף המגן, לבריאות טובה וחיים טובים. אמן ואמן. אמן ואמן, חזק וברוך.